שלום, אני שקדיה ואני מומחית ללידה טבעית, וברוכה הבאה למדריך הוידאו שהכנתי לך בנושא של איך להרגיש יותר טוב בהיריון ואיך לישון יותר טוב בלילה בהיריון שלך. אז קודם כל מזל טוב על זה שאת בהיריון. אני מאחלת לך שזה יהיה הריון נפלא וגם שתהיה לך בהמשך לידה מאוד מאוד טובה. אני רוצה לספר לך על משהו פלאי שהולך לעזור לך לישון יותר טוב בלילה. קרה לך פעם שהתעוררת באמצע הלילה מכאבי תופת פה, בשוק של הרגל, שפשוט הרגשת שאת מתה מרוב כאבים ולא יודעת אם לצרוח או פשוט לנשוך איזה משהו כדי לא להעיר את כל שאר האנשים שישנים איתך בחדר? אני מניחה שכן, לי זה קרה לא פעם ולא פעמיים כשהייתי בהיריון. יש כל מיני טריקים שאומרים, תקשיבי, את צריכה להזיז את קצות האצבעות של הרגליים, ויש כאלה שאומרים, לא, תדרכי על הרגל, פשוט קומי ותדרכי על הרגל. כן, בטח, כאילו שזה כזה פשוט לקום באמצע הלילה, כשאת נהיית כבדה וכבדה מיום ליום. החדשות הטובות הן שיש לי בשבילך תוסף תזונה, שכשאני גיליתי אותו, ההריונות שלי פשוט הפכו להיות נטולות הסיוט הזה. התוסף הזה נקרא קלמג. קלמג זה קיצור של קלציום ומגנזיום, כלומר סידן ומגנזיום. זה לרוב מגיע בתור אבקה, וזה פשוט נפלא. זאת המתנה שלך להיריון. את פשוט שותה את זה לפני השינה, זה מגיע באבקה, מערבבים את זה עם קצת מים רותחים, אפשר להוסיף לזה עוד מים קצת יותר קרירים, או מיץ תפוחים, או כל אחת מה שטעים לה. פשוט שותים את זה לפני השינה, ותקשיבי, השינה הזאת הולכת להיות הרבה יותר טובה, ואם תתמידי ותשתי את זה כל ערב, אז גם ההתכווצויות האלה ילכו ויעלמו להן. פשוט המגנזיום, מה שהוא עושה, הוא מרגיע את השרירים, והשילוב בין הסידן למגנזיום עושים ניסים ונפלאות לגוף. יש להם עוד הרבה יתרונות תזונתיים, שאני אשמח לספר לך עליהם בהזדמנות אחרת, אבל את יכולה לגמרי או לשתות את זה באבקה לפני השינה, ואם לא בא לך על אבקה, אז יש גם בקפסולות שאפשר לקנות, בחנויות טבע וכולי. אם את לא יודעת מאיפה להזמין את הקלמג, תגידי לי, ואני אפנה אותך למישהו שמשווק את זה. אבל מה שחשוב זה, שמה שיקרה בזכות הקלמג, זאת הקלה מאוד מאוד גדולה, ואיכות חיים של שינה הרבה יותר טובה בלילה. אני מקווה שהסרטון הזה הועיל לך. אני אשמח לתת לך עוד טיפים לשנת לילה טובה יותר בסרטון הבא, שיגיע אלייך לתיבת המייל בימים הקרובים. אם יש לך שאלות, את מוזמנת ליצור איתי קשר במייל או ב-SMS לסלולרי שלי שמצורף למייל הזה, ואני אענה לך בשמחה. שיהיה לך יום מקסים והמשך הריון נפלא.